אני לא יודעת מה איתכם, אבל אני לעתים לא קרובות, לעתים, לפעמים, מדי פעם בפעם, חושבת מה היה קורה אם בכל זאת היינו מחליטים להקים את ישראל באוגנדה. היה רעיון כזה, אתם בטח זוכרים, של הרצל. מסתבר שאני לא היחידה שמשתעשעת בקונספט הזה. יואב אבני, סופר מוכשר וידוע, מוציא ספר שנקרא הרצל אמר, וזאת הנחת היסוד שלו. שלום יואב. שלום ענבל. מה קרה? זאת אומרת, אוקיי, מפעם לפעם זה רעיון שעובר, אני מבינה את זה, אבל השקעת בזה ממש עולם מקביל. כן, אם עוברים לאוגנדה, אז צריך לעשות את זה ברצינות. כן, אני הנחתי שהסכמנו. שהסכמנו בראשית המאה ה-20 לתוכנית אוגנדה שהבריטים הציעו להרצל. ומאז, כמו שכתוב בספר, הכל היסטוריה חלופית. חלופית חלופית, אבל לא לגמרי. ככה התחלתי לקרוא, אני מודה שאני רק באמצע, אבל בכל זאת, יוצא שאנחנו פחות או יותר באותן בעיות. יש אנלוגיות להיסטוריה שלנו, ומי שיקרא את הספר בטח ישים לב למשל שהסכסוך עם שבט המסאי שבאפריקה דומה לסכסוך עם הפלסטינאים כאן ועוד. אני חושב שזה יותר מעניין גם לי ככותב וגם לקוראים להתעמת עם הקונפליקטים שאנחנו מכירים מהחיים שלנו כאן, ודרך המראה הזאת ודרך המציאות החלופית הזאת אולי להגיע למסקנות שונות לגבי מה שקורה עם החיים שלנו כאן. עכשיו, חלק מהעניין הוא גם שאתה בודק בכל זאת מה קורה באזור הזה הגיאוגרפי. זאת אומרת, שולח איזה שלוחה למזרח התיכון לראות מה העניינים. יש מסקנות? יש מסקנות חלקיות. באמת בספר שני הגיבורים, כפיר וארי, משתחררים מהצבא ויוצאים לטיול במזרח, אבל במזרח התיכון.